נפגשנו רשמית לראשונה במדבר על גמלים. ממש אוסף של נקודות, אנשים שהלכו והתחברו והפכו לקבוצה אחת מגובשת. עלו והצליחו ביצירת ערך אמיתי ופתחו את הסיפורים שלכם. הסיום היום הוא רק סגירת פרק. תמשיכו לפתח את הספר. אני מאחל לכולכם הצלחה. אני גם מקווה שתוכלו גם להשתמש בחלק מהידע שקיבלתם. מחזור פייננס 11 קיבץ לתוכו מארג שלם של אנשים מרקעים שונים, קריירות שונות, שאיפות שונות. מפגש זה על בסיס דו-שבועי, לצד הלימודים עצמם, אפשר לנו להכיר את עצמנו מחדש, לבחון את מסלול הקריירה שכל אחד בחר לעצמו, ולבצע התאמות נדרשות.